היום הזה חזרנו, והנה אנחנו במיאמי, פלורידה, עם ג'ו זבולוני. ג'ו, שלום לך, לילה טוב. ערב טוב, אמיר, ערב טוב לצופים בבית. ממארגני האירוע במיאמי, פלורידה. ספר לנו מה קורה שם, ג'ו. יש כאן טירוף, מעל 2,000 איש שכבר הגיעו לכאן. יש כאן מטוס בשמיים שחג מסביב לאירוע, יחד עם דגל ישראל ענק, עם מסר ענק מקהילת פלורידה לארצות הברית, מארצות הברית לישראל באהבה. שעם ישראל חי, אנחנו מחבקים אתכם, אוהבים אתכם, וחוגגים עצמאות 70 למדינת ישראל, גם כאן בגולה. טוב, אנחנו מדברים על כמה? מאות אלפי יהודים וישראלים שחיים שם במיאמי, פלורידה? בדרום פלורידה יש, כן, בטח, יש מאות אלפי יהודים וישראלים בקהילה כאן, תומכי ישראל, אוהבי ישראל, ותמיד שם שצריך עזרה בכל דבר, לעם שלנו. ג'ו, היו איזה שהם חששות, אני מבין, לקראת הקיום של האירוע הזה בשבועות האחרונים, נכון? כל מיני טעמים של הבטחה וכאלה. כן, תמיד שלצערי שהעם שלנו חוגג, האסונים שלנו נסים לעורר פרובוקציות. ברוך השם, אנחנו לא נכנעים לטרור, אנחנו עם ישראל. חשוב לנו מאוד להעביר את המסר לילדים שלנו, שאנחנו לא נכנעים לאף איום ולאף אחד. הבאנו לכאן תגבור של משטרה, יש כאן מעל 30 שוטרים, יחידות ימה מיוחדות, היה כאן כלבי גישוש, יש מסוק אפילו באוויר שאלו לכאן, משהו מטורף. אנחנו לוקחים את ההבטחה מאוד מאוד רציני, וברוך השם, זה עושה את העבודה שלו. כן, ג'ו, אתה יודע, אנחנו מדברים בימים האלה תוך כדי אירועי יום העצמאות, אפרופו פרשת נטלי פורטמן, ואנחנו שומעים על קרע לכאורה מול יהדות ארצות הברית, איך זה נראה מהכיוון שלכם? זה ממש בושה מה שנטלי פורטמן עשתה. התפקיד שלנו בתור ישראלים אמריקאים זה תמיד לעשות את ההסברה לטובת מדינת ישראל. מה שאני חשבתי שזה מאוד צבוע מצד נטלי פורטמן, ותודה ששאלת את השאלה הזאת, זה שהיא לא בכלל חששה ללכת לסין, לקבל כל מיני אוסקרים שהגישו לה שם. וסין, כולנו יודעים איזה התעללות בילדים יש להם שם, ואיך למשפחות אסור להביא ילדים בכלל לעולם, ואיך הזכויות אדם שלהם בכלל שלא קיימות שם. והיא באה להגיד לנו, לעם ישראל, למדינת ישראל, הדמוקרטיה הכי תוססת במזרח התיכון, שהיא מתביישת להגיע לשם. בושה לך, נטלי פורטמן, בושה. אני הייתי מעריץ שלך, ואני לא מעריץ שלך יותר. ג'ו זבולוני, תהנו ותחגגו שם במיאמי, פלורידה. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם, תחגגו. אצלנו זה עצמאות כל יום. אצל עם ישראל, כל יום זה לחגוג עצמאות, ותודה ענקית לחיילי צה"ל ולכוחות הביטחון, כי בלעדיהם לא הייתה לנו עצמאות. תודה. כן, ותודה רבה לחברים במיאמי, פלורידה. יש לנו שם הרבה צופים, דרך אגב, וגם את התגובות שלהם אנחנו קוראים, אנחנו שמחים שהם צופים בנו גם מרחוק. בואו הביתה, גם את זה צריך לומר.